אז מה קורה חברים? היום אושרי חושב שהוא יכול עליי באתגרים, אז אמרתי, אוקיי, בואו ננסה, אני עושה אתגר. מי שמנצח מקבל את המאמן. תרבים אני 100 שקל. אחלן. אוקיי, יאללה, פשוט עשה אחריי. עשה אחריי. עשית משהו? כן. מה עשית ככה? לא שתית את הכל. אני כן שתיתי. תפלוט. תראה לעוקבים שאתה פולט. let's go! הוא לא הצליח את האתגר, לא עשה אחריי. תודה רבה, מה אין אמין.